לעורר את הנקודה האלוקית שבתוכם, והם אומרים, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. זה דבר מפליא. לא תמיד אנחנו זוכים לראות דבר כזה, אבל צריך לדעת שהיו בין אומות העולם כאלה שזכו לראות את האור של עם ישראל. תמיד מזכירים את אחד המפורסמים שהיה נשיא ארצות הברית השני. הוא היה הסגן של ג'ורג' וושינגטון הראשון, והוא היה הנשיא השני, וגם הבן שלו היה הנשיא. והוא אמר משפטים מאוד חשובים. הוא אומר, צריך לדעת לזכור שעם ישראל, הוא תיקן את העולם, עשה אותו עולם מתורבת יותר מכל עם אחר. כן? למה? כי הם זכו להכיר את הקדוש ברוך הוא, מלך עליון, נבון וחכם וכל יכול. הוא אומר, והוא אומר על עצמו, ג'ון אדמס קוראים לו, הנשיא השני של ארצות הברית, שזה האמונה הזאת, היא העיקרון החיוני ביותר של המוסריות. הוא אמר כמה פעמים, אם יש לך מדינה הכי דמוקרטית והכי סנאט ונשיא והכל, ולא מאמינים באלוקים, כל המוסר לא שווה כלום. רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. הוא אומר, אבל אם יש, הוא אומר, זה הזכות של עם ישראל שהביא את האמונה באלוקים, שזה הביא את המוסריות לכל העולם. איך הוא כותב? נקרא לכם את הלשון שלו, הם העם המפואר ביותר שחי אי פעם על האדמה הזאת. הם זה אנחנו, כן? העם היהודי זה העם המפואר ביותר שחי על האדמה הזאת. הרומאים והאימפריה שלהם לא היו אלא צעצוע בהשוואה ליהודים. צעצוע. הם נתנו דת ליותר משלושה רבעים של תושבי כדור הארץ, והשמיעו על סוגיות האנושות בהרבה יותר רצון מאשר כל אומה אחרת, עתיקה או מודרנית. גוי אומר את זה על עם ישראל, וזה ממש מעשה אבות סימן לבנים גם אצל הגויים. זאת אומרת, לא רק אצלנו מעשה אבות סימן לבנים, גם שם. הגויים האלה הבינו מה זה מדרגתו של עם ישראל, איזה מעלה יש לעם ישראל. אז הם אומרים את הדבר הזה, זה מעשה אבות סימן לבנים, שהם רואים את המעלה שלנו, שאנחנו עם מיוחד. על מי שגם אנחנו נחשוב ככה על עצמנו. אבל הם לא היחידים, זה לא העם היחידי שחושב כך. אנחנו אמרנו שנדבר היום על המשך הלכות חרקים, מה שדיברנו בשבוע שעבר, שזה מאוד חשוב לזכור שבזכות הזהירות בהלכות האלה, מתקיים בנו והתקדשתם והייתם קדושים, במיוחד בדור שלנו, במיוחד בארץ ישראל, יש אפשרות להיזהר מה שלא היה אפשרות בדורות עברו, בדורות עברו היה קשה, כמו שראינו, אפילו מים לשתות, כי המים בירושלים היו מלאי תולעים, והמים במצרים ובגדד פרס, וכמעט בכל המקומות היו מלא תולעים, וזה היה משליך על הלחם, ומשליך על התבשילים, ומשליך על הקפה והתי. ברוך השם, בדורנו הדבר הזה איננו. יש ריסוס, יש ריסוס נדיף, יש מסננים, יש הרבה מקררים, יש הרבה דרכים שבדורנו אפשר לקיים והתקדשתם והייתם קדושים. ובמיוחד בארץ ישראל. אז נמשיך קצת על הנושא הזה. כותב כף החיים לגבי ניפוי קמח. כותב שעל הקמח, על הרוב, נמצאים בו תולעים גדולים. אז יש, פה נראה לכם קט במסך, איזה נפות אדם צריך לעשות כדי שיהיה לו נפה נכונה. הנפות שאדם צריך שיהיה לו, יש מדרגות שונים. פעם היו עושים מנפות של 26 מש. מה זה 26 מש? באינג' אחד 26 נקבים. כן? ובדורנו צריך לדעת שיש כמה סוגים של נקבים שיש שיכול להיות בתוך אינג' אחד.
בדיקה מדויקת זה 50 אש. למה זה 50? ב-50 לא עובר שום חרק. ב-40 עובר חרקים קטנים, 30, 26 ודאי עוברים חרקים. יש לאדם נפה של פחות מ-50 אש, היא לא שווה. היא לא מועילה. פעם לא שמו לב, לא ידעו, היום צריך לדעת, 50 אש, זה ה... איך בודקים את זה? מספר החורים שצריך להיות 50 אש, זאת אומרת 50, ב-2.5 סנטימטר יש בקו, יש 50 נקבים. אם אתה בודק 0.5 סנטימטר, צריך להיות בו 10 חורים. 10 חורים לאורך. זה נקרא 50 אש. אם יש לך ספק, תקנה נפה מיוחדת. פחות מזה, היא פשוט לא מנפה. עכשיו צריך להבין, גם הנפות האלה הכי טובות של 60 ו-80 אש, הן לא טובות לביצים של החרקים. הביצים של החרקים עוברים בכל נפה. וגם היום יש קמחים שעוברים טיפול מיוחד לניפוץ הביצים, שעוברים אותם בהרבה מתכנות, זה לא מנפץ את כל הביצים. ולכן גם אם יש לך שקית שכתוב עליה שלא צריך ניפוי, זה לא 100%. למה לא צריך ניפוי? מה עושים כדי שלא יצטרך ניפוי? קודם כל מנמצים את הביצים, ודבר אפילו ממלאים אותם בחנקן. לא כתוב על זה חנקן, אבל זה מה שעושים. ממלאים את השקית בחנקן, ואז גם אם יש בתוכה ביצים, לא יתפתחו. אבל גם השקיות האלה צריך לדעת, המאפיות לא מצליחות לנפץ את כל הביצים, וגם אם השקית היא לא נפוחה, לפעמים מניחים הרבה שקיות אחת על השנייה, הן נדחסות, החנקן יוצא, אתה יכול למצוא גם בשקית כזאת שכתוב עליה ללא צורך בניפוי, אתה יכול למצוא חרקים. רק אם השקית, אתה רואה אותה שהיא נפוחה, אתה יכול לדעת שזה באמת בסדר ואין צורך בניפוי. אבל אם השקית כבר מדולדלת, צריך ניפוי. אז נשים לב, קמח רגיל צריך ניפוי. קמח כזה שאנחנו רואים עכשיו, שכתוב ללא צורך בניפוי, רק אם השקית נפוחה לא צריך ניפוי, אם השקית לא נפוחה, גם צריך ניפוי. יש דבר נוסף שצריך לטפל בו, זה בדיקה של קטניות ואורז. אנחנו נראה לכם פה, יש בקטניות, אם אתם רואים פה מול העיניים, אורז ויש בתוכו חרק, גם התמונה הבאה תראו, אתם רואים את התולעת שנראית ממש כמו גרגיר אורז. צריך לבדוק אותם. איך בודקים את האורז? הבדיקה הראשונה זה כמו בתמונה הבאה. קודם כל, מה שעושים פשוט זה מסננים. צריך להפעיל את זה. להפעיל את הסינון. זה... אתם רואים, מסננים את זה במסננת, ואז החרקים נופלים למטה. עושים את זה גם בקטניות וגם באורז. ואתם יכולים לראות את החרקים, את טיילים. אז זה הבדיקה הראשונה. סינון במסננת, גם לחרקים, גם לאורז, גם לקטניות. ואחר כך, אחרי הסינון הזה, עושים את הבדיקה כמו שאתם רואים. זה התמונה הבאה. בודקים אותם על משטח, כדאי שהמשטח יהיה כהה. ואתם רואים במשטח הכהה, בתמונה הבאה אפשר לראות את זה. במשטח הכהה כשבודקים, אז רואים אם נשאר עדיין חרקים. זה התהליך שעושים אותו באורז, כדאי גם לשטוף אותו ולהיות בטוח. אותו דבר עושים את זה בקטניות שיש בהם חשש של חרקים. התמונה הבאה, הנושא הבא שאנחנו רוצים לדבר, קילוף העלה העליון. לפעמים גם בדברים שהם נגיעים נקיים מחרקים, כמו חציל, מתחת לעלה העליון יכול להיות חרקים. אז אנחנו נראה כעת דוגמה איך הדבר הזה קורה, ומה שצריך לעשות פשוט זה להסיר את העלה העליון, כי מתחת לעלה העליון הזה יכול להיות חרק. פשוט צריך לקחת סכין, לחתוך אותו,
או להוריד אותו כולו. אותו דבר גם כן עושים בעגבניות, אותו דבר בטוט, מי שאוכל טוט, אז את העלה העליון צריך להסיר, כי מתחתיים, מתחת לעלה העליון יש חרקים, כמו שאתם רואים, מקריות וחרקים מסוג אחר. הנה דוגמאות שאתם רואים מול העיניים, כן, עכבישים, שאר יצורים חיים שכולם אסורים באכילה, וזה קל מאוד. וזה שוב, זה דבר שאתה לא, אנחנו בדרך כלל לא חושבים שהוא נגוע, נגוע בחרקים, והרבה פעמים מגישים דבר כזה באוכל, אתה מביא חציל שלם, אז צריך לדעת לשים לב, אפשר כבר לעבור לתמונה הבאה. בתמונה הבאה נראה, גם הפלפלים, אתם רואים? מתחת ל... בדרך כלל מביאים פלפלים ממולאים, צריך להסיר את, את הראש, את העלה הזה שנמצא בראש של הפלפל, כי מתחתיו הם מסתתרים חרקים. אז במקום להגיש אותם עם הראש שלהם, אולי זה יותר יפה, עדיף להגיש אותם בלי הראש שלהם, גם בחציל, בלי הראש שלו, זה מרוויחים סכנה מחרקים. הנושא הבא, אנחנו רוצים לדבר עליו, זה בדיקת שומר. שומר זה דבר שכולם משתמשים בו. בשומר צריך לשים לב, יש הרבה פעמים חרקים בתוכו. ואיך שהוא נמצא, אתה לא יכול לאכול אותו. צריך לפרק אותו, כי בתוך הגלדים שלו מסתתרים הרבה חרקים. עכשיו, שומר זה, אדם בדרך כלל לא קונים את זה כמו חסה, כמו ננה, כמו פטרוזיליה. קונים אותו ואוכלים אותו, עושים ממנו חמוץ, אז צריך פשוט לפרק אותו אחד-אחד, ולנקות אותם, לשטוף אותם עם מים וסבון, להסתכל לראות שזה נקי ולהשתמש בו. אחרת אי אפשר לאכול אותו. אותו דבר, קרתי, לוף, קרתי, אותו דבר, גם שם צריך לדעת, אם אתה יכול להשתמש בגידול מיוחד ללא חרקים הטוב, אם לא, יש ארבע חלקים שצריך לעשות. קודם כל להוריד את הראש שלו, אחר כך צריך להוריד את העלים העליונים שלו, אחר כך צריך לחתוך אותו לכל האורך, ואחרי שחותכים אותו לתוך האורך, פרקים אותו עלה-עלה, שוטפים אותו עם מים וסבון, מסתכלים שהוא נקי, ואפשר להשתמש בו. אחרת, אנחנו עלולים לאכול חרקים וצריך לשים לב. אז אם אדם קונה מגידול מיוחד, מה טוב. אבל אם אדם לא קונה מגידול מיוחד, הוא צריך לשים לב לתהליך הזה שאמרנו אותו עכשיו. יש עוד דבר שצריך לשים אליו לב, זה תות שדה. תות שדה זה הדבר, אמרנו שזה הדבר שיש בו הכי הרבה חרקים. בבדיקות, ראיתי בדיקות שעשו בכושרות, שחלק גדול מהמצגת זה על פי מה שהם עשו את העבודה, וחלק מה שעשה הרב בר גיורא מהרבנות הראשית, אנחנו השתמשנו בעבודה שלהם, מגיע להם יישר כוח גדול. אז בתות יש הרבה מאוד חרקים, אפשר לראות את זה בתמונה הבאה שנראה, הרבה מאוד בסרטון שנראה עוד מעט, אפשר לראות כמה כמה חרקים יש בתוך תות. אתם רואים אותו, נראה נקי, נראה יפה, אז חוץ ממה שמתחבא מתחת לעלה, יש הרבה מאוד חרקים, הייתי בדיקה אחת שבקופסה אחת של תות 128 חרקים. 128 בקופסה אחת של תות. אם תסתכלו, מתוך החור הזה אתם רואים את החרק שמסתובב. זה דבר שנראה בעין, לא צריך שזה מגדלת. רק מה, הוא מסתתר בתוך הנקב של התות. הנה, אפשר לראות אותו פה. אדם יכול לאכול תות אחד, ובבת אחת לאכול כך וכך שקצים ורמסים. שוב, זה לא מגדלת. בלי שום מגדלת, אפשר לראות את זה ממש בעין. רק אם אתה יודע לשים לב שהם מתחבים בתוך הנקב שיש בתוך התות. לכן מה שצריך לעשות זה להסיר את הראש הירוק עם מעט פרי, שמתחת הראש הירוק יש הכי הרבה חרקים. אחר כך להשרות את התותים במעט מי סבון למשך 3 דקות, כדי שהם ינתקו את
חרקים מהאחיזה שלהם, ואחרי זה להבריש אותם מתחת זרם מים כדי לנקות. שלוש פעמים הם עושים את זה, בדרך כלל זה בסדר. אני אומר בדרך כלל, כי ראיתי את הבדיקות שהם עשו, את הדוח שהם עשו בכושרות, ברוב המקרים, אחרי שלוש בדיקות הכל יצא נקי. היו מקרים שבהם גם אחרי שלוש בדיקות נשארו חרקים. לכן מי שרוצה להחמיר, תבוא עליו ברכה. אבל לדעת שבאמת הדבר הזה הוא דבר נגוע ביותר, וצריך הרבה הרבה מאוד זהירות איתו. אותו דבר יש בפטל. יש חרקים בריבות פטל ומיץ ומחית תות. זו דוגמה לבדיקות שעשו בכושרות, אתם יכולים לראות את הבדיקות האלה. מצאו פעם שני חרקים, פעם חרק אחד, פעם חמש, פעם שלוש, פעם ארבע. ופה אתם יכולים לראות מעדן פרי פטל עם הכשר של הרב רלבג, משולש קי. ייצור מיוחד, עבר טיפול מיוחד למניעת חרקים. אבל בבדיקה פנימית מצאו בתוכו הרבה מאוד חרקים שלמים, לא חצאי חרקים שאתה יכול להגיד בטל, יש פה עקרית שלמה, יש פה עוד עקרית שהיא שלמה לגמרי. מצאו בתוך, אתם רואים, וזה הכל משולש קי, שזה ידוע שזה הכשר לא טוב. תשימו לב, משולש הזה, משולש קי זה לא הכשר טוב, לצערנו כי רב. הנה פה אתם רואים עכביש, יש פה הכל בתוך קופסת ריבה אחת. מסקנה, אל תאכלו ריבת פטל עם כל ההכשרים, עם כל מה שכתוב. כתוב כשר, אל תגידו על הראש של ההוא. איך אומר אור החיים הקדוש, אם אדם אוכל שקצים ורמסים, אפילו אם הוא שוגג, אפילו אם הוא אנוס, וניתמתם בם. זה דבר שהוא לצערנו מביא הרבה טמטום הלב, מונע את קדשתם ואיתם קדושים, מונע אל תשקצו את נפשותיכם. הדבר הזה הוא דבר שצריך בו הרבה זהירות. אתם רואים פה בסרט לפניכם כמה וכמה דוגמאות של זה. זה דבר שצריך לשים אליו לב. עוד צריך לשים לב, יש לפעמים מחית של מיץ תות, כן? מיץ תות טבעי. אז יש פה דוגמאות כמה חרקים מצאו במיץ, במיצים, מיצים טבעיים. מיץ תות, אתם רואים פה, 10 קנימות עלה, 2, 1 זחל זבוב, מעל 100 ביצי זבובים, 2 קריות טרופות, 1 זחל טריפס, במיץ, מיץ, תגיד מיץ, מה יכול להיות במיץ? זה לא ממש מיץ, זה ריסוק שמרסקים מיץ תות, וזה יכול להגיע למצב של, שבו יש חרקים, זה דבר שצריך לשים אליו לב. אז הדוח הזה מראה לנו את הבעיה, ולכן אדם צריך להתרחק ככל יכולתו, ממיץ תות, ממחית תות, מריבת תות, מריבת פטל, כל הדברים האלה הם דברים, מעדן תות גם, לברוח מזה, לברוח מהם ככל שאפשר. הנה פה מחית תות, מצאו פה קנימת עלה וחרק בתוך מחית תות. זה קשה מאוד לבדוק דברים כאלה, כיוון שיש בהם כל כך הרבה, אמרתי לכם, בקופסה אחת של, של תות מצאו 128 חרקים, שתפו פעם, פעמיים, שלוש, באופן שדיברנו מקודם, הורידו תעלה, שתפו, שמו מי סבון, הברישו עם מברשת, כל התהליך, שלוש פעמים עשו את זה, ואחרי שלוש פעמים עוד נשארו כמה חרקים. אז גם שאנשים אומרים שזה, יש פוסקים שאומרים שזה מותר אחרי שלוש פעמים, כי זה כבר לא מיעוט המצוי, כמו שדיברנו בשיעור שעבר, אבל עדיין צריך אדם לידן לומר, נכון, עשיתי שלוש פעמים, כמו שאמרו, אבל אני יודע שיש בסופו של דבר גם אחרי שלוש פעמים, אז למה לך להיכנס למקומות האלה? אז נכון, יש כאלה שכותבים, כשר למהדרין, למהדרין מן המהדרין, וכל מיני דברים כאלה, או שזה יהיה, או שכתב באמת, החכם עיניו וראשו לא יתקרב לדברים האלה בכלל, בכלל, בכלל. הדברים האלה, דברים, צריכים איתם הרבה מאוד זהירות.
עצות. עצות זה, יש כמה סוגי עצות. עצות, יש עצות שלמות, ויש אנשים קונים סושי. היום סושי זה מעדן. מה זה סושי? זה עצות מגולגלות שבתוכן יש ביצים או, או, או חתיכות דג או ירקות או כל מיני מילואים ומילואים שונים. העצות האלה מגדלים אותם על הים. מכיוון שבכל מקום שיש עצות, זה כמו בשדה, יש ביבשה, בשדה, יש זבובים וחרקים ושקצים ורמסים, ככה גם בים. יש שרץ המים. בתוך העצות האלה יש שקצים ורמסים, כל הסוגים, כל המינים, לפעמים הם שלמים, לפעמים חצויים. עכשיו, אלה שעושים את העצות, לא עושים אותם בארץ, עושים אותם בסין, ביפן, איפה שעושים אותם, איפה שהיו רגלים לאכול אותם. ושם לא רגלים לבדוק אותם, שם לוקחים את העצות מן הים, שוטפים אותם קצת, ועושים מהם דפים, זה נקרא דפי נורי, כן? כובשים אותם בצורה של דפים, או ואתה מקבל אותם, או בצורה של עצות שלמות, והם מלאים חרקים, כמו שנמצא כעת בתמונות שתראו עכשיו, תוכלו לראות תמונות של סוסון ים, אתם רואים? בתוך, מצאו אותם בתוך עצות. שלם לחלוטין, זה אדם יכול לאכול אותו, השם ירחם, איזה בעיה. הנה פה אתם רואים סרטן. הוא לא בגודל הזה, הוא הרבה יותר קטן. זה בהגדלה, אבל זה סרטן שאפשר לראות אותו בעיניים. פה אתם יכולים לראות, אני לא יודע מה זה, נראה כמו עכביש. מה? לא יודע. יצור חי בכל מקרה. אז מה שעושים בדרך כלל, במקומות שישנם השגחה, בא אדם ובמיוחד בודק את הדפים האלה משני הצדדים שלהם. יש להם הרי שני צדדים. לדפים צד אחד חלק, צד אחד מחוספס. לא שאני פעם ראיתי איך עושים את זה, אבל ראיתי בספרים, כן, למדתי. ומישהו בא, מסתכל על זה בעיניים בוחנות, בודק דף דף ומסתכל שאין שם. גם אלה שיש בהם קשרויות, הם לא באמת בודקים אחד אחד. אני אומר לכם מניסיוננו, אתה רואה לפעמים מגיע דפים כאלה, אתה בודק אותם, מתוך 10 דפים, 5 הם חרקים. אפשר לנקות את להוציא מהם את החרקים. אבל אתה רואה שגם אלה שמביאים אותם עם קשרות, בדרך כלל חתם סופר פתח תקווה ומביאים דברים כאלה, אני אומר לכם, מניסיון בדקנו, אז כתוב לך, בדץ חתם סופר בתח תקווה. נו, אז כתוב. מה זה יעזור לך? בסוף, בתוך הדפים האלה, יש לך חרקים. והדבר הזה הוא דבר חמור, וצריך יותר לשים לב אליו. יש גם אבקת עצות. אבקת עצות, זה דבר שדיברנו עליו בעבר. יש פה את השאלה של ביטול איסור לכתחילה. באמת, כאשר אמרנו, דיברנו זה כבר בשבוע שעבר, כאשר אדם כאשר אדם תוכן לא למטרות, לא למטרה של לא למטרה בשביל לבטל איסור לכתחילה, למטרה אחרת. כן, למשל אם אדם תוכן חיטים, אז ראינו בשבוע שעבר שאם אדם תוכן חיטים והמטרה אפילו להפוך את זה לקמח, לא לבטל את האיסור. או אם אדם מסנן חמאה או מסנן דבש, כשהמטרה שלו היא לא מטרה לטחון, אלא להוציא את החרקים. אז כתוב שאם הוא בורר את זה קודם וגם שם את זה מפרקסת שרועדת, שגורמת לחרקים לברוח, אז בכל המקרים האלה זה דבר שאפשר. אבל אם אדם לוקח קמח נגוע ותוכן אותו, אז קמח נגוע שתוכנים אותו הוא בעייתי, כי אתה תוכן את זה כדי לבטל איסור לכתחילה. אז בעצות שדיברנו מקודם, הרבה פעמים כשתוכנים אותם לא נשאר חרק. אבל בפטל שתוכנים אותו, או בטוט שתוכנים אותו, לרוב החרקים נשארים.
ולכן ריבות פטל וריבות תות, אם זה באמת יש בו תות, לפעמים יש ריבות תות שלא מכילים תות, זה רק כאילו טעם תות, זה אין בזה בעיה. אבל ריבות תות שמכילים תות, אז גם אם תוכנים אותם, הם לא תוכנים את החרקים, החרקים הם כל כך קטנים, נשארים שלמים. גם אתה שם את זה בתוך מג'מיקס או כל דבר אחר שהוא תוכן, והופך את זה אפילו למים. גם כשהופכים את זה למים, זה לא הופך את החרקים למים, והחרקים אולי חלקם נחתכים, אבל חלקם נשארים שלמים, בוודאי במציאות שבה יש כל כך הרבה חרקים. אני רוצה להזכיר פה מה שכותבים, כותב כף החיים. על הבדיקות האלה, הוא כותב, בעיר קודשנו, ירושלים, נמצאו תולעים שחורים ולבנים גדולים בקיץ ובחורף, על אורז ועל עדשים ועל השועית שקוראים לוביה, וכן בכל הקטניות, זאת אומרת, צריך לבדוק את זה, כך כותב אור החיים גם, בארצנו במערב, הכוונה במרוקו, כל מיני פירות דרכם להטליע במחובר, גפן, תאנה וזית, וגם הריבונים וכן הזירונים, וגם האורז וכולי, והאפונה, לכן אין לאכול מהדברים הנזכרים אלא אחר בדיקה גדולה. זאת אומרת, כל דור בימיהם לא היה סוסי, לא היה, ולא היה ריבת פטל, ולא היו הדברים האלה, אבל היה בעיות חמורות אחרות, ובימינו, כמו שאמרנו, בקל אדם יכול להיזהר ולשים לב. אחת הדוגמאות שצריך לשים לב, שזה באמת בדיקה קטנה, לא בדיקה גדולה, בדיקות לאפונה קפואה. אפונה קפואה ושועית קפואה, שהרבה פעמים משתמשים בזה, אנשים בדרך אומרים, זה שימורים, בדקו את זה במפעל וזה נכון, אבל הנה, תראו חברה עם השגחת הבדץ, אפונה וכולי, אתם מסתכלים, אתם יכולים לראות בתוך החמורה האפונה, יש שם שבלול, כן? לא נעים לאכול, שרץ, אדם יכול להתעלה את זה, זה לא בעיה, זה פשוט עושים ביום מאות טונות, אז המשגיחים לא שמו לב, אדם צריך לשים לב, וזה דבר שאמת חשוב. יש פה עוד דבר מאוד משמעותי, זה לשים לב לאותיות הקטנות. אם אתם מסתכלים פה, יש פה מיבולי הכפר שני עלים, אחד חסה גידול מיוחד לימד חרקים, דומה מאוד עלי הכפר, עלים שטופים לא בדוקים מחרקים. זה הכפר, זה הכפר, זה פה כתוב חרקים, פה כתוב חרקים. אנשים שקונים בדרך כלל לא שמים לב לאותיות הקטנות, זה יכול להיות נקי לגמרי עם חרקים, זה יכול להיות עם 300 חרקים בסקית אחת. אני אומר 300 כי פעם בדקנו אותנו 300 חרקים בסקית אחת. לכן אדם צריך לשים לב לאותיות הקטנות, לא רק בתחום הזה. אתן לכם בדוגמה הבאה, אתם יכולים לראות, זה סקית של סנפרוסט. יש ירקות, יש בתוכם כרוב, כתוב שם למטה, לבדוק היטב מחרקים, לא בדוק מחרקים, אבל תראו בזה אותיות קטנות, זה כתוב, אתה אפילו לא שם לב, לפעמים זה יכול להיות כתוב מתחת לכפל, אתה לא שם לב לדבר הזה, ופה כתוב לך שזה לא ראוי, עקרת הבית קונה את זה, רואה כתוב כשר, לוקחת את השקית, עם כל התחולה שלה, סופכת אותה בתוך הסיר, יכול להיות בדבר כזה 10 חרקים, והיא שילמה כסף טוב, היא רוצה זכורה טובה, וכתבו לה, אבל כתבו את זה כדי להגן על עצמם. ולכן צריך לשים לב לדבר הזה. גם אדם צריך לשים לב לדברים שלא כתובים. פה אתם רואים שתי דוגמאות של עוגות, דומות מאוד. זה שוב, לימד אותי הרב חגי בר גיורא. תראו, מצד אחד עוגות חמאה. ללא תוספת סוכר, כתוב על זה חלבי. לידו,
עוגיות עם שביבי שוקולד מריר, לא תוספת סוכר. מה אתה חושב שזה? הנה, פה כתוב חלבי, פה לא כתוב חלבי. אז בטח זה חלבי, בטח זה פרווה. ובאמת, אם תסתכל מאחורה, אתה תראה שכתוב חלבי. אבל איפה כתוב החלבי? מתחת לכפל של, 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 של העטיפה. כן? למה? כי בעל הבית חשב שזה ימכור לו יותר. הוא אומר, אני לא רמיתי, לא כתבתי שזה פרווה. בשום מקום לא כתוב פה פרווה, רק זה, על אחד כתוב חלבי, על אחד כתוב חלבי. הוא יכול לבוא בפנים נקיות, בידיים נקיות, להגיד לא עשית שום דבר רע. אבל באמת זה מטעה את הציבור. אותו דבר אתם יכולים לראות פה טעות, מצד אחד אתה רואה כפלים כשר לפסח כתניות פרווה, אבל אתה מסתכל במרכיבים למעלה, אתה יכול לראות שכתוב שזה מכיל אבקת חלב, אבקת מי גבינה, וכן על זה הדרך. ברור שאלה שהשגיחו לא שמו לב, או אלה שהבעל הבית התפיס בלי לשאול, את החברה, אבל זה דוגמה לראות שאדם צריך לפקוח את העיניים. לא להגיד, אני כתוב, הנה, אני רואה פה השגחה, באותיות גדולות, סמל יפה ובדץ יפה והכל מצוין, ואני אקח את זה וזה פרווה, ובאמת זה חלבי. תבוא בתלונה, נגיד, טעינו, מה לעשות? לכן צריך לשים לב מאוד כשאדם קונה, להתבונן היטב, לא רק במה שכתוב באותיות גדולות, אלא גם באותיות הקטנות, לראות. גם לפעמים צריך להיות ביין, תראו עכשיו, יש ינות. פה זה לא בעיה של כשרות, אבל על אותו בקבוק, אותה צורה, הכל אותו דבר. הבקבוק השמאלי יותר, כתוב עליו יבול חול, לא משנת שמיטה. הבקבוק שלידו, הימני, כתוב לא משנת שמיטה, אבל לא כתוב יבול חול. אותו דבר בבקבוקים האלה, כן? אחד, הם נראים, יקבי קרמל, אתה חושב שזו החברה הכי ישראלית שיש. למה היא נפקמינה? נפקמינה לברכה האחרונה שאתה מברך. האם כשאתה מברך אתה אומר על פרי גפנה או על פרי הגפן? איך אתה אומר? אז זה צריך לשים לב. שוב, זה אותיות הכי קטנות שיש, אף אחד לא שם לב, החברה לא רוצה שתראה, שתחשוב שזה בסדר. אבל אתה תפתח את העיניים ותראה מה כתוב. יש עוד דבר שתחסים אליו לב, זה הנושא הבא, זה אחסון לקוי. אתה לפעמים קונה מוצר שהוא 100% כשר, כמו שוקולד. מה יכול להיות בשוקולד? אבל אם אתה מסתכל, אתה יכול לראות שוקולד שלא אוחסן בצורה נכונה. יש עליו חרק, אתם רואים? צריך לשים לב לדבר הזה, הוא דבר מאוד משמעותי וחשוב. הנושא הבא זה שמאוד מקובל בימינו, זה סופגניות חלביות. יש כתוב בהלכה שאסור לעשות לחם חלבי או לחם בשרי, כך אומרת הגמרא בפסחים. למה? מכיוון שזה מטעה. אם אתה עושה לחם בשרי, אדם לא יודע שהוא בשרי. אדם יכול לאכול אותו עם חלב. אותו דבר אם אדם, אתה עושה לחם חלבי. אדם עלול לטעות ולאכול אותו עם בשר. אז הגמרא אומרת שפת כזאת אסורה באכילה בכלל. אם אדם עשה פת חלבית, אסור לאכול אותו בכלל. אז למה מותר לאכול פיצה? מכיוון שהגמרא אומרת, אם זה בצורה מיוחדת, ניכר, גבינה צהובה ניכרת, אדם לא יטעה. כן? ולכן נזהרים היום לעשות בורקס חלבי משולש ובורקס פרווה מרובה. כן? ואני זוכר שלפני שנים הייתי ילד, הייתה מאפייה בגאולה של אנשים חרדים, הבד"ץ הוריד לו את הכשרות. שאלתי את הרב למה, אנשים חרדים, למה הורידו לו? הוא אומר, הם עשו בורקס חלבי באופן מרובה. אז אמרתי, מה הבעיה? הוא אומר, לא, ההלכה אומרת שאסור לעשות בישול כזה באופן שעלול להטעות את הציבור. אז היום יש הרבה סופגניות שעושים אותן חלביות. ואתה לא, איך תדע? איך תדע אם החלביות או לא חלביות? אתה רגיל לאכול סופגניה. סופגניה רגילה, היא לא חלבית. סופגניה רגילה היא מילוי של ריבה. אבל היום יש סופגניות עם מילוי של ריבת חלב.
או עם ציפוי של חלב. אז אם זה עם ציפוי, אז אדם רואה. אבל אם זה בלי ציפוי, אז אדם יכול לטעות. אז אדם צריך לשים לב בדברים האלה. ובאמת זה מחלוקת אחרונים, אם הגזרה היא רק על לחם או גם על דברים אחרים. אבל הכלל אומר שאם זה ניכר, מותר. אם זה לא ניכר, אסור. ואם זה כמות מועטת, גם כן מותר. הנושא הבא שצריך לטפל עליו זה טפילים בדגים, אנחנו נראה על זה סרטון, תראו כעת. סרטון מקושרות שאתה יכול למצוא בתוכו חרקים. בבקל הצעיר, פה מסביר הרב משה כץ, זה שהקים את כושרות, את ה... דוגמאות של דגים שאתה יכול לראות עליהם, גם שיש עליהם כשרות, שיש בתוכם חרקים. אז היום, ברוב הדגים שמביאים לחנויות דגים טריים, בודקים אותם. אבל באמת, למשל בסלמון, אתה יכול להיות חרקים בין האור לבשר. בין האור לבשר יכולים להיות חרקים, ובאמת יש שאלה בהלכה, איזה חרקים שבתוך דג מותרים ואיזה חרקים שבתוך דג אסורים. מה פירוש וכי יש חרקים שיכולים להיות מותרים? כן, יש חרקים שהם חלק מהבשר של של הדג, אז הם כמו היינו רביטאיו. הם מותר לאכול אותם, ובלבד שהם לא יוצאו החוצה. אבל דבר שהוא בא מבחוץ, למשל חרקים שמגיעים מתחת בזימים של הדגים, שזה בא מבחוץ, או חרקים שמגיעים לתוך הפה של הדגים. יש פה תיאור, נקרא לכם מה שכותב כף החיים. יש מקומות שהמים מגדילים בדגת הים שרצים אצל הסנפירים סמוך ממש להם, וגם על הסנפירים, ובתוך הפה הם עגולים כעדשה, ואין ניכרים כלל, ויש להם עיניים שחורים כשני טיפי זבובים, סמוכים זה אצל זה, והמכיר אותם יכול להפרישם בסכין. ובקהילת קודש פרג הכל מכירים אותם, ונתפרסם שם האיסור וקוראים להם פישלייז. וכמה פעמים הראיתי אותם לסוחרים והפרשתי אותו והנחתי בצלוחית של מים וראו אותם שתים במים, את התולעים האלה. והכנו כל פנים חיוב גדול לגרר היטב היטב על הסנפירים וסמוך להם ועל הזנב, ויבדוק היטב היטב אחורי האוזניים והפה, כך כותב החוכמת אדם, מביא זה על סבכי צדק, כי הכלל הוא בתולעים של דגים, הכלל הוא שהם צריכים להיות רק משהו בתוך, היינו רביטאיו שזה בתוכו, בתוך הבשר, אבל משהו במעיים או בפה או בזימים או בסנפירים שזה חיצוני לו, זה דבר שאסור ולא מותר בשום אופן בכלל. ולכן אדם צריך להיזהר מהטפילים האלה. היום ברוב המקומות מקפידים בזה, אבל כמו שאמרנו לכם קודם, הרבה מקומות מקפידים ויכולים להיות טעויות, והחכם עיניו בראשו ישים לב שלא תהיינה טעויות. הדבר הבא שאנחנו רוצים לראות עליו זה תולעים בגבינות. יש גבינות ישנות, אתם רואים את הגבינה, הם נראית זה, אבל תסתכלו עכשיו טוב, אז תראו את על הגבינה הזאת, כל החרקים מטיילים. אתם רואים? ג'ונגל שלם של מאות עקריות שמטיילות על הגבינה. ויש גם פה, אתם יכולים לראות גבינה אחרת. אתה מסתכל טוב, אתה רואה את כל היצורים מטיילים על הגבינה. וכל היצורים האלה הם אסורים. יש שתי סיבות למה הם אסורים. קודם כל, מכיוון שהם מחוץ לגבינה. ודבר שני, נקרא לכם מה שכותב הפרי חדש, שהוא כותב, הפרי חדש היה בירושלים כאן, שלפי דעתו, מי שאוכל תולעים כאלה שנמצאים על הגבינה, ראוי לנדותו, ומלבד העובדה שיש בזה בל תשקצו. כשאדם אכל משהו ובתוך הגבינה היה תולעת, אז הוא לא ראה
אפשר ללמד עליו סנגוריה, אבל כשהתולעת נמצאת מחוץ, מחוץ לגבינה, אז זה דבר שהוא מאוד בעייתי, ולכן צריך לשים עליו לב ולהיזהר ממנו מאוד. הנושא הבא שאנחנו רוצים לראות זה חיטים בקטניות. זה באמת קשור יותר לפסח, אבל זה צריך לשים לב שכמעט בכל סוגי הקטניות, בין אם זה באורז, בין אם זה, פה הדוגמאות זה חילבה וכוסברה וחרדל, שבדקו אותם, וכמו שאתם רואים בצד שמאל של התמונה, יש בהם חיטים. אז אם אתה אוכל את זה במשך השנה כולה, הדבר הזה לא בעייתי, אבל כשאדם בפסח קונה מוצרים כאלה, הוא צריך לשים לב שלא ייקשל בזה. הדבר הזה אתה נמצא גם, מי שמסתכל פה בצד ימין רואה שפשטן יש בו חיטה. איך זה קורה? זה קורה בדרך כלל או בסקים שבהם הובילו את הפשטן, או בחדרי האריזה. אין חדר אריזה לפשטן וחדר אריזה לתירס ולחיטים. זה אותו חדר אריזה, אורזים בו את הכל. ואז זה מתערבב, מתערבב בקף. אותו דבר יש בכוסברה. כל אחד יכול לראות באמצע כוסברה. יש, בשלישי, אתה רואה בתוך דוחן. כמו שכולנו יודעים, הדברים האלה, קודם כל, זה לא מין במינו, אז זה לא בטל. אותו דבר פה, אתה יכול להיות בתוך תירס. אם יש לך פה גרעין חיטה, פה בתוך קימל אתה מוצא גרעין חיטה, שם בתוך שומר אתה מוצא גרעין חיטה. הדברים האלה דברים מצויים, לא דברים נדירים. לכן אדם צריך לפתוח את העיניים. פה אתה רואה בתוך עדשים, יש גרגירי חיטה, לא אחד ושניים, אלא הרבה. וגם יש להם הכשרים מובהקים. אתה יכול לראות בתוך שקית, הם הכשרים טובים מאוד, ובשקית וקום, שזה כאילו נבדק, בתוך העדשים יש גרגירי חיטה. אדם צריך לשים עין ולבדוק. הדברים האלה הם דברים שצריכים באמת הרבה תשומת לב. ואנחנו, כל דוגמאות האלה מביאים, ומהם ילמד אדם יוסף לקח. כי בסופו של דבר, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, הפסוק אומר, כי אני השם מעלה אתכם ארץ מצרים, להיות לכם אלוקים. הגמרא אומרת, אילו לא העלית אתכם ממצרים, אלא כדי שלא תאכלו שקצים ורמסים, דיינו. כן? לכן זה המקום היחידי שכתוב המעלה, כי זה דבר שגורם עילוי לאדם. אם התורה הזכירה את זה, זאת אומרת, הדבר הזה הוא דבר שיש לו ערך עצום. הוא גורם לאדם התעלות גדולה. וכמו שאנחנו רואים, זה דברים שהם נמצאים ביום-יום, עם קצת תשומת לב, אדם יכול להיזהר בזה. וגם אדם צריך לדעת, גם אם הוא רגיל, השתנה הרגל. אז אדם השתנה הרגל, יכול לשנות את... אין דבר יותר קשה לאדם לשנות הרגל. אדם היה רגיל לאכול תירס. היה רגיל. הוא אכל, אבא שלו אכל, אמא שלו אכלה, ראה אפילו את הרב שלו אוכל תירס. והיום באים ואומרים, דע לך, בתוך התירס, בצענו, בדקנו, בתוך התירס כלחים, יש חרקים. אמר, מה, אבל אני לא רואה אותם. אני לא רואה אותם, וגם ראיתי שכולם אוכלים, ומה, אתה מוציא לעז על הראשונים, שהראשונים אכלו חרקים? קודם כל, יכול להיות שאתה לא מוציא לעז על הראשונים. למה? כי יש, כמו שאתם יודעים, יבוא חרקים בעולם. יבוא חרקים זה אחת המלחמות הגדולות ביותר של הרשויות למנוע הבאת חרקים. יש בהרבה מקומות בעולם, בשדה התעופה, בודקים לך בתיקים שלא הבאת פירות ולא הבאת... למה הם לא הבאת פירות? כי הם מפחדים שתביא חרק אחד, אדם מביא חרק אחד יכול בתוך זמן קצר להקות מדינה שלמה. ויש סוגים של חרקים שלא היו פעם בארץ ישראל, והיום הם קיימים. למה קיימים? יש שהוא הביא, לא תפסו אותו בשדה התעופה, לא תפסו אותו במחס, והחרק הזה התחיל להתפשט ולהתרבות, והיום יש מאבק גדול על חדקנית הדקל. זה סוג של חרק שלא היה אף פעם. והיום הוא מכה דקלים, והוא
יכול להיות מטע שלם של דקלים, אף אחד לא יכול לעצור, רק אחד משתלט עליו, גמר את כל המטע. מטע זה יכול לעלות מיליונים. אז היום מצאו סוף סוף איזה דרך להתמודד איתו, אבל במחיר מאוד יקר. אבל זה דבר שלא היה בעבר. היום יש. היום התנועה של חרקים בעולם היא מאוד קלה. מטוסים טסים מכל מקום לכל מקום. ויכול להיות שבעבר אותו חרק של הטירס לא היה. והיום החרק הזה הגיע לארץ והוא נמצא. מה תעשה? אז מה, בגלל שפעם לא היה, היום אני, אז היום אנחנו נוכל, כך כותב אור החיים הקדוש, בימינו החרקים התפשטו מאוד בכל העולם, מה שלא היה בעבר. הוא כותב מפורש, בהתקדשתם ואיתם קדושים, הוא אומר, תסליח לשים לב שבימינו הדברים השתנו. מה זה בימינו? בימיו זה לפני 280 שנה, כן? אבל כבר בימיו, עוד כבר הייתה תנועה יותר ערה בין המדינות מאשר בימינו. כבר התפתחו יותר כלי שיט, והתפתחה יותר התנועה בעולם, והייתה מציאות שהרבה יותר אנשים שעוברים ממקום למקום. אז אדם אומר, אני לא, ההורים שאכלו, אני אכלתי תירס כל החיים, אז מה, לא עשיתי בסדר? יכול להיות שעד היום היה בסדר, ומהיום לא, יכול להיות שגם עד היום לא היה בסדר. מה זה משנה? אם היה בסדר או לא היה בסדר. עכשיו בדקנו ואמרנו לך, דע לך, התרגלת ככה עד היום, מהיום תפסיק עם הדבר הזה. תגיד לעצמך חרקים חדשים, חרקים שהתחדשו, חרקים שיבאו אותם ממקום אחר. כך או כך, זה חרקים שהתורה אסרה אותם, וזה גם חוץ ממלתי שקצו, זה אדם משקץ את נפשו, מטמא את נפשו, מטמטם את נפשו. ואם אדם נזהר בזה, כשאדם נזהר מלמטה, שומרים עליו מלמעלה. ואני זוכר שפעם שאלו את הרב עליו השלום, כשהיה גוש קטיף, שאלו אותו, הרב, לאיפה כל החרקים של גוש קטיף הלכו? אמר להם, הלכו לעזה. אני לא הבנתי, אני חושב שאתם צוחק. אני זוכר שפעם אחת הייתי בנצרים, שזה קרוב לשכונת נוצרת בעזה, זה אותו שם, ויש שם בית כנסת, שהיה שם כפתור בפרח, בעזה. בית כנסת שהפכו אותו היום למסגד, אבל היה שם בית כנסת מפורסם וידוע. היהודים בעזה, יריבון עלם, חיברו אותו שם, רבי ישראל נג'רה. חיבר אותו שם בעזה, היה יישוב יהודי בעזה. בקיצור, היינו שם בשכונת בנצרים, והתקרבנו שם לכיוון עזה, והגיעו שם להקות ענקיות של זבובים. שאלתי אותם, מה זה? מה, אתה לא יודע? כל פעם שאתה מתקרב לעזה, מגיעים משם להקות של זבובים. אז הבנתי מה שהרב אמר, שהקדוש ברוך הוא הרחיק את כל החרקים שהיו שם למי שראוי להם. אבל בכל מקרה, הדבר הזה צריך אדם להיזהר לדעת שאנחנו התקדשתם והייתם קדושים. הדבר הזה צריך לשים לב, וככל שאדם מתאמץ יותר ומשתדל יותר, ולא אומר, גם אבותיי אכלו את זה, אני לא יותר טוב מהם, אלא יכול להיות שהם היו בחוץ לארץ, ובחוץ לארץ זה רמת קדושה אחרת, ובארץ זה רמת קדושה אחרת, ויכול להיות שבימיהם זה לא היה ובימינו זה יודע, ויכול להיות שבימיהם לא ידעו. אז אם אדם לא ידע, בתורה אמרו, קדוש ברוך הוא אומר, אנוס רחמן הפטרה. וכמו שראינו גם בדורות עבר, הוא, לא הייתה אפשרות, לא, היום אתה, יש לך פתרון, היום אתה יכול לאכול תירס בקופסה. אתה יכול היום, היום שאתה יודע, אתה יכול לפרק את התירס ולאכול אותו גרגירים, לשטוף אותו, לאכול אותו גרגירים. אז לא ידעו. ומי שידע אמר, מה אני אגיד, לא ישמעו לי, מוטב יהיו שוגעים ולא יהיו מזידים. כמו שראינו בתשובה השבוע שעבר שכותב שלה של רב פעלים. היו מקרים שאנשים לא הזהירו, כי אמרו, זה, הציבור לא יכול לעמוד בזה. אז בשמיים לא ישימו אותם. למה לא ישימו אותם? אמרו, אנוסים, לא ידעו. אבל בדורנו שאנחנו מודעים לזה, ויש מודעות, ואפשר להיזהר, ויש דרכים להיזהר, ואפשר להישמר מכל הדברים האלה, אז אם אדם מתאמץ יותר, הוא יכול להיזהר. וכמו שאמרנו, הדבר הזה בדורנו הוא קל, זה לא דבר המסובך. כל הדברים שאמרנו פה עכשיו, לקלף את הראש של החציל. גם אם עד היום לא קילפת את הראש של החציל, לא ידעת.
עכשיו אתה רואה שזה בעיה, אתה רואה שמתחת לעלה הזה של בראש החציל, מסתתר גן חיות שלם. אז תבוא הביתה, בטוב טעם, בעדינות, תגיד לאשתך, כמובן להיזהר לא לעשות מזה זה. תראי, למדתי הלכה חדשה, דבר כזה יכול להיות, או בשומר. רגילים לאכול, אתה אומר לאשתך, תראי, זה לא, למדתי הלכה חדשה. היא אומרת, איפה? לא ראיתי אף פעם חרקים, לא בחציל ולא בשומר. או שאתה יכול להראות, מה טוב, לא יכול להראות. תגידי, תראי, המומחים בדקו וראו והסתבר שזה קיים, כן? אז מותר לאדם לשנות, תתקן את דרכיו. הדברים האלה דברים שאדם יכול לשים אליהם לב ולהתבונן בהם ולראות אותם ו... והם דברים מאוד חשובים. אותו דבר לסושי. איך? סושי. אני שמח שאני לא יודע איך לומר את זה. טוב, זה... אותו דבר בזה. אדם אומר, רגע, מה, אני תמיד לקחתי את אשתי ואכלנו וזה. ואתה הולך לחנות, אתה בא למשגיח, אתה אומר לו, תגיד לי, זה... הוא אומר, כן, זה 100%, זה בדצים והכל 100%. אתה אומר לו, בדקת את ה... את הדפים האלה שעשית מהם את הסושי הזה, אז הוא אומר, לא, לא, זה הכל נקי. אם הוא אומר לך, הכל נקי, אל תיגע. אם הוא יגיד לך, בדקתי אותם אחד-אחד והוצאתי את מה שיש, אתה יכול לאכול. כי אין הכל נקי. אני אומר לכם, נכון להיום, שאלתי את החברים שלי שעוסקים בקשות, אין דבר כזה דפים שמגיעים הכל נקי. אין. אין. לא קיים. לא קיים בשוק, אף אחד לא מייבא, אין דבר כזה. יש כאלה ש... לא הכל נקי, אבל המשגיח יושב, משגיח מיוחד, עובר עלה עלה, דף דף, בודק אותו, מסתכל, רואה ומנקה. אז אם אתה הולך למסעדה והמשגיח אומר לך, אני בדקתי אותם אחד אחד, הוצאתי אותם אחד אחד, אתה יכול לאכול. אבל אם המשגיח אומר לך, אין, זה 100% נקי, ככה זה מגיע מחוץ לארץ, תאכל דברים אחרים, אל תאכל סושי. אני אומר את הדברים האלה של הרגלים, כי לפעמים אדם רגיל רואה משגיח עם זקן גדול ועם כובע גדול, וצריך לשאול אותו ולבדוק. אז אם אדם בתשומת לב מועטה יכול לבדוק ולראות ולהיזהר מתקלות מהסוג הזה, כן? אני אומר את הדברים, כי לצערנו נתקלנו לא פעם במקרים, כמו שראיתם, עם חותמות טובות, עם כשרויות טובות, ואמא חותמת, על השקית עצמה, מקום אחד כתוב פרווה, מקום אחד כתוב אבקת חלב. טעות, אני לא מאשים פה מישהו, אבל זה קרה. זה קרה, ואם אדם מתבונן ומסתכל, הוא ניצל. אני זוכר שפעם מישהו התקשר אליי, ערב פסח, אשתו הלכה לקנות אבקת מרק, הולכת לחנות, רואה אבקת מרק, מסתכלת, כאשר למהדרין, המכשירים הכי טובים, קונה, שמחה, הכל בסדר. אמרה, למה אני אקח שקית אחת? אני אקח שתי שקיות. לוקחת השקית ליד זה, דומה לה ממש, אותו דבר, ממש שתי טיפות מים. לוקחת את שניהם. הביאה אותם הביתה, סתם מרק משני השקיות האלה. אחר כך הסתכלה, שקית אחת הייתה באמת קשור לפסח, השקית השנייה הייתה חמץ גמור. אבל הסתכלתי על הכיתוב הקטן, וראיתי שכתוב שזה קשור לפסח, הסתכלת על אחת, לקחת גם את השנייה. אחת הייתה קשור לפסח, אחת הייתה חמץ, התקשרו אליי, ערב פסח הרב, מה עושים עם הרק, לכל האורחים, 20 אורחים, 30 אורחים, מה לעשות? נשפוך, אין פה מה לעשות, אין פה שום היתר. פעם התקשר אליי מישהו, הוא קנה קנה פסק זמן. קנה בפסח, פסק זמן. לוקח את הראשון, כתוב לא קשור לפסח, השני כתוב קשור לפסח. אמר, או, יופי, יש פסק זמן קשור לפסח. לקח את כל החבילה שיהיה לכל הילדים. אז חלק היו קשור לפסח, חלק היו לא קשור לפסח. באותה קופסה, באותה זה, הפועלת שם, שבאה לסדר את הפסק זמן, לא שמה לב, היא... עובדת בשכר מינימום, מה היא תתאמץ בשביל בעל הבית, היא לוקחת מהעגלה, שמה על המדף,
מערבבת, כשר וחמץ ולא, וכן. בעל הבית לא נמצא לידה להסתכל על כל פועלת מה היא עושה, והיא שמה את הכשר ואת החמץ ביחד, והבן אדם, אם היה מקדיש עוד חצי דקה של תשומת לב, לא היה נכשל בזה. הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב, אכלתי חמץ בפסח. מה זה כאב לי הלב עליו? כאב לי הלב, הבן אדם מתאמץ, ניקה את הבית, קרצף את הבית, קנה דברים מהאדרין, הכל קנה מהאדרין, בסוף בפסח עצמו אכל חמץ וברך עליו גם בברכת בורא מזונות. כאב לב גדול. אני אומר את הדברים האלה כדי לשים לב. כל הדברים שאמרנו פה בשיעור, הם דברים שאדם צריך להתרגל לשנות ממנהגו. גם אם המנהג שלך היה היום שאתה מסתכל על זה בקל ובקלות, עוד טיפה תשומת לב, תפתור לך הרבה בעיות. אני אומר את הדברים האלה כי אנחנו משתדלים. דיברנו על זה בשיעור, דיברנו השבוע, דיברנו שבוע שעבר. דיברנו על זה השבוע כי בשבוע שעבר הרבה אנשים שאלו שאלות בעקבות השיעור, ובאמת ראיתם יש דברים להשלים. וכמו שהרב עליו שלום היה רגיל לומר, כשאדם לומד את ההלכות האלה, מתאמץ, אז הוא בורא מלאך ששומר עליו במקרים אחרים. והתקדשתם ואיתם קדושים. אדם מקדש עצמו מלמטה, גם בעצם הלימוד, בעצם שאתם עכשיו יושבים ושומעים פה בבית, כל אחד במקום שבו הוא נמצא. אדם מתאמץ ושומע ואומר, אני אתאמץ ואני אשתדל. עצם הלימוד וההשתדלות והמחשבה, אני עכשיו אנסה ואני אנסה ללמד את בניי ואת בני ביתי וכן על זה הדרך, עצם ההשתדלות הזאת, היא גורמת לו ברכה גדולה, והיא רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו ובכל עם ישראל ויקדשתם וייתם קדושים, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה